סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. בשיעור זה למדנו על הצורך בבית ימים דראש השנה. וכן, בתקיעה צופר נוספת בראש השנה, ביום הבית, סליחה, למרות שכבר הייתה התעוררות ביום א'. נקודה הבאה. ביום א' דראש השנה ננצרת הנוקבה שמחזהו למעלה, שבה היו חסדים מכוסים והרגישה שלמה, ובנסירתה היא צריכה לצאת מטבעה ולקבל חסרונות שמוציאים אותה מהשלמות שלה. ולכן הדין הוא דין קשה. נקודה הבאה. תקיעת שופר ביום זה נועדה ראשית להמליך את המלך על הרצון, דהיינו את בינה, ובית, כדי להתעורר למקום שצריך לעשות עבודה. שהשלמות הזו של חסדים מכוסים היא שלמות זמנית שעדיין לא מקיימת את התכלית הנרצית לקבל את האור, חוכמה בשלמותו. נקודה הבאה. ביום ב' שמקבלים השלמת כלים במקום שמחזהו למטה, ששם הנסירה הבית, צריך שוב תקיעת שופר כדי להתעורר לעשות את העבודה ולא רק לבוא למקום שצריך לעבוד כמו שהיה ביום א'. וזה נקרא התחדשות ההתעוררות. נקודה הבאה. ביום ב' נקרא דין הרפיה, משום שלמטה מחזה ממילא היה טבע של חוסר שלמות, והידיעה שצריך לעשות עבודה. ולכן התוספת הוא לפי אותו טבע. זה אומנם דין, אבל פחות קשה מיום א'. נקודה הבאה. מיום ג' ואילך אין צורך בתקיעת שופר, היות וזה רק עוד פרטים של יום ב', שכבר יש את העבודה לפרט ולראות את פרטי העבודה שצריך לעשות, וזאת עד יום הכיפורים.
שאז נצטרך בסוף יום הכיפורים להתעוררות חדשה, גם לקבל את התודעה המאפשרת לקבל את האורות, שנראה שלא די בהשתוקקות של השלמת כלים. עד כאן היום, תודה רבה.